אתם פה? טוב, אם אתם כבר פה, בואו תקשיבו. בדיוק חזרתי מהדואר עם חבילה חדשה שהזמנתי מאלי אקספרס. האמת שזה היה עוד מלפני המלחמה, אין לי מושג מה יש פה, אני לא זוכר כבר. אבל אם אתם כבר פה, בואו נפתח אותה ביחד. מה שהגיע בעצם אלו כיסויי סיליקון לשמירה על איכות וטריות המזון. הגיעו בסך הכל 6 יחידות ב6 גדלים שונים. הנה כמה אפשרויות שהיו לי ככה בשלוף מהמטבח ותוכלו לראות בדיוק למה זה מתאים. במקרה שלי זה החצי לימון הזה שנשאר לי מהסלט השווה שהכנתי אתמול בערב. אבל זה יכול להיות כמובן כל פרי או ירק שחתכתם ופתאום גיליתם שאתם לא צריכים את כולו. תראו איך זה יושב צמוד, ממש כמו מכנס קיני. גם זה עם הכוסברה. אימא, לאיזה ריח. נעשיתי רעב. טוב, בסרטון אחר. בואו נמשיך. תראו איך זה סגור הרמטי, כלום לא נופל, כלום לא נשפך. פצצה של דבר. וזהו חברים, בסך הכל נראה לי שהבנו את הפואנטה של הדבר הזה. מכסי סיליקון בגדלים שונים, מתאימים את עצמם לכל מיני קופסאות. אם איבדנו את המכסה, נשבר, חתכנו איזה פרי או ירק ואין לנו איך לשים אותו עכשיו במקרר, ואנחנו כמובן לא רוצים לזרוק. אז זה שומר על הטריות לאורך זמן. גרוש וחצי באלי אקספרס, כמו תמיד, אני שם לכם לינק בפרופיל. סלמת.